הוא אומר, לא, זה נפרד, כאן זה ככה, כאן זה ככה. ונפרדים. אוקיי. ואז נתת בתחושה של, של מוצרים בודדים, אה? כן. וכאילו, זה פרויקטים, זה פרויקט חדש. זה, זה לא תוספת, זה פרויקט חדש. אבל אם דוגמה, אתה נגיד רוצה לתת לבנם תחושה של משהו גדול, אז נראה לו כאן וכאן וכאן, הווה כאילו מחבר לך את הדברים. הלאה, וכאן אבאר, אבאר, מה פירוש המושג אבאר? איזה עוד מילה היה? וכאן יתבאר, וכאן נבאר, וכאן יובן, וכאן יכתב, וכאן יתפרש, וכאן זה. מה המסר שמעביר המילה אבאר? תסביר. לא, אבל מה המסר של המילה אבאר? יכלתי להגיד, וכאן אסביר, וכאן... לא, שנייה, רגע, שנייה. נגיד, אני אומר על הגוף הראשון, אני פשוט יודע שכתב לי למה התכוונתי, אבל נגיד לדוגמה אבאר. הרי יכלתי לכתוב וכאן יתפרש, או וכאן ייכתב, או וכאן יובן, או וכאן... אסביר. מה שאני מנסה להעביר מסר, שהמילה אבאר היא נכתבה בגוף ראשון מדבר. אבאר זה אני אבאר. אבאר זה כאילו אתה רואה מישהו מולך שמבאר לך, אוקיי? כאילו זה לא יתבאר, לא לא, אני אבאר לך. ומה ההבדל בין זה לבין אסביר? אוקיי, אם אתה רוצה לראות מה ההבדל בין אסביר לאבאר, אז תגיד אתה מה פירוש עבורך המילה אסביר לפירושך עבורך למילה אבאר. איזה אסוציאציה עושה לך המילה אסביר? איזה אסוציאציה עושה לך המילה אבאר? אסביר. אני לא אומר בכך שעדיף לכתוב אבאר, אבל בוא נראה מה המשמעות של אסביר. אסביר זה כאילו אני אסביר. אני מסביר לך. כאילו, יש מורה, יש תלמיד. ואני מבאר לך. אני מבאר לך, אני מראה לך כאילו. ככה זה אצלי. אבאר לך. אם תרצה, תראה, אני אבאר לך. כאילו, אני אתן לך, אני אלמד אותך. אני לא התעמקתי בזה כל כך. במילה אבאר לא חשבתי מסביר, כאן אסביר, כאן אבאר. טוב, בוא נמשיך. וכאן אבאר עוד דרך. מה זה כאן אבאר עוד דרך? מה זה עוד? כאילו שיש לך, אתה מבאר הרבה דברים. ואני פה ברגע זה מצמצם את עצמם, אומר דרך מסוימת. איך אתה מדבר עם הלקוח? אתה אומר לו, כאן אני אעשה לך עוד משהו. לא כאן אני אעשה לך ככה, אלא כאן אני אעשה לך עוד משהו שהוא ככה. תוסיף את המילה עוד, בעצם אמרת שעשית עוד משהו קודם. תן אתה דוגמה נגיד, למשפט שלך עם לקוח. איפה אתה יכול להוסיף את המילה עוד? יתום לך את הקיר, ועל זה אני אוסיף לך עוד סילר. שזה שכבה שנייה שלי. יפה, לא ועל זה אני אוסיף לך סילר, ועל זה אני אוסיף לך עוד סילר. מה יותר הרבה? ועל זה אני אוסיף לך סילר, ועל זה אני אוסיף לך עוד סילר. מה, איפה הוא קיבל יותר בתחושה? איפה יש לו תחושה שהוא קיבל יותר? אני אתור לך את הקיר ואני אשים לך סילר, או אני אתור לך את הקיר ואני אשים לך עוד סילר? מה, עוד סילר? מה אתה תחושתי? נתנה לך תחושה של עוד. נגיד אתה אומר למישהו, קניתי ככה וגם עוד ככה. קניתי ככה וככה, או ככה ועוד ככה. תחשוב, תן דוגמה. תן את הדוגמה, קניתי זה ו... וזה, או קניתי זה ועוד זה. סתם. אתה אומר למישהו, קניתי לך זה ועוד זה. או קניתי לך זה וזה. קניתי לך פרחים. מה נשמע יותר? ועוד בסמים. לא. למה? רגע, לא משנה. נגיד שתביא לי מישהי, נגיד תביא לי מישהי פרח ועציץ. אתה אומר לך, אתה יכול להגיד, תראי, קניתי לך פרח ועציץ. אתה אומר, קניתי לך פרח ועוד עציץ. איפה היא מקבלת תחושה שהיא קיבלה יותר? ועוד, הלאה. וכאן אבאר, עכשיו איפה מורידים את המילה ועוד? איפה המילה ועוד היא בעייתית? אם אתה נגיד רוצה לתת לבנם משימות לעשות, אל תגיד לו את המילה ועוד, כי ועוד ממיס עליו בראש. אתה לא אומר, תעשה את זה ועוד את זה ועוד את זה. לא, לא, תעשה את זה ואת זה ואת זה. בלי המילה ועוד. ועוד זה כאילו תוספת. אז אתה לא רוצה להכניס לו בראש איזה עוד משהו. אתה אומר, זה בודד. בבקשה, תעשה את זה, ואת זה, ואת זה. לא אומרים לו, תעשה את זה, ועוד את זה, ועוד את זה. כי המילה ועוד הוסיפה לו תחושה של נפח. אתה רוצה לצמצם, תלוי, אם אתה רוצה לצמצם, אם אתה רוצה להגדיל, תוסיף, תגיד ועוד. אתה רוצה להקטין, אל תוריד את המילה ועוד. אוקיי. פעם בא מה שאתה צריך לעשות, לפני שאתה מדבר, להקליט את המשפט, לבדוק. אוקיי, כאן עבר עוד דרך. ועוד שיטת שכנוע ומניפולציה. קודם כל שימו לב שזה בכפילות. זה גם דרך. לא כתוב עוד דרך, איך באפשרותך. לא כתוב עוד שיטת שכנוע, כתוב עוד דרך.
ועוד שכנעת שיטת שכנעת. אתה עושה עוד, זה כמו שעשית, ועוד. עוד דרך, ועוד שיטת שכנעת בונות. כן, קודם כל זה מרחיב את זה. זה לא עוד דרך קטנה, לא, זה גם דרך, וזה גם שיטת שכנוע, וזה גם שיטת מניפולציה. זה כמו מזכיר לי, סליחה שאני חותך את זה, כמו בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. אותו דבר כזה. פתאום נפל לי לראש, לא יודע למה. אבל יש פה איזה קטע כזה בכתוב, אותו דבר, לא? קודם כל, עצם זה ששתיים כתובים בעברית, זה כבר קשור. כן, אבל זה דומה, זה כאילו זה... כן, כן, את השמיים ו... לא את השמיים והארץ, את השמיים ואת הארץ. בראשית ברא אלוהים את השמיים והארץ, לא? ואת הארץ, כאילו זה גדול. יש פה בהת הזה הרבה. נכון, נכון, אם אומרים לך ברא אלוהים את השמיים והארץ, טוב, יחידה אחת, עשר הקוספלות, השמרה את השמיים ואת הארץ. שתי אופרציות. עכשיו תסתכלו משהו מעניין. קודם כל, יש פה הרחבה. כאן עבר עוד דרך ועוד שיטת שכנוע מניפולציה, זה כאילו מגדיל לך את ה... מגדיל את הדבר, אוקיי? שבואו תנסו לחשוב משהו מעניין. קודם כל, הנה עוד ועוד כתובה פעמיים. עכשיו, תראו, מה כתוב פה? שיטת שכנוע. שיטת שכנוע, מה אמרתי כמה פעמים? שיטת שכנוע זה סוג של מושג. נכון. שיטת שכנוע. כאילו שיש שיטה. כן, שיטת שכנוע. מבוסדת. זה כאילו מבוסדת. זה לא... עוד איזה דרך, זה כאילו עוד שיטה, יש פה איזה מתודולוגיה, יש פה איזה רעיון. עכשיו תראו עוד משהו, אני אגיד שיטת שכנוע ומניפולציה. קודם כתובה המילה שכנוע, אחר כך המילה מניפולציה. למה? Okay, שכנוע זה יותר רך, ומניפולציה זה נשמע כאילו רע יותר, זה כאילו משתמש ברעות. יפה. אז אם, אז תלוי עבור מי נכתב המאמר. אם המכתב, אם המאמר הזה היה נכתב, עבור בן אדם ששואל אותי איך אני יכול לרמות אותו? ומניפולציה זה קודם כל, מניפולציה רק על השם. אבל רוב האנשים, לא נעים להם להודות שהם רוצים לרמות מישהו. אני לא יודעת, לא נעים. אז תראו לנו אותו לדבר, אני אדבר איך לשכנע אותו. ואני מפעיל אם אתה... זה גם לעשות איזה מניפולציה. למרות שכל שכנוע זה סוג של מניפולציה. כן, עוד שכנוע והשפעה, אני רוצה עוד יותר עדין. הלאה. עבר עוד דרך בעוד שיטת שכנוע מניפולציה. איך באפשרותך לשתול מחשבות בתת המודע של אדם אחר? אוקיי. אם אומרים לך איך באפשרותך, זה אומר ש... יש באפשרותך, השאלה רק איך. נכון, יש, הרי שמישהו שואל אותי שאלה איך, מה אני אומר לו, תשאל? האם. איך אני זה וזה, מי אמר שאיך? שאל האם. אם אומרים לך איך, זה בעצם מכניס בתוכו שזה אפשרי, השאלה רק איך. עכשיו, שימו לב עוד דבר. איך באפשרותך לשתול מחשבות? לא כתוב איך לשתול מחשבות, אלא איך באפשרותך לשתול מחשבות. מה ההבדל? איך אתה יכול לשתול את המחשבות? שימו לב רק על ההבדל, יש ככה, בוא נחדר, יש משפט כזה. איך לשתול מחשבות בתת המודע של אדם אחר, ואיך באפשרותך לשתול מחשבות בתת המודע של אדם אחר. מה ההבדל? אם היה כתוב איך לשתול מחשבות בתת המודע של אדם אחר... אבל פה אתה מערב את הקורא, איך באפשרות, כאילו אני קורא את איך באפשרות שלי לשתול מחשבות. בוא נחדד את זה. אתה מכניס אותי לסיפור. בוא נחדד את זה אבל עוד יותר, אני אחדד את זה עוד יותר. אם אתה אומר למישהו, תקשיב, אני אלמד אותך עוד דרך איך לשתול מחשבות בתת המודע של אדם אחר, מה הוא חושב? שזה לא בכך מדובר עליו. אומר, את למד איך לשתול מחשבות, אז הוא אומר, רגע, ואז גם אני אוכל לעשות את זה. הרי למה הוא קורא את זה? לא בשביל לדעת איך שותלים מחשבות, בשביל לדעת איך הוא יכול לעשות את זה. אז אתה פה, אז תשימו לב למה המוח, מה קורה במוח. אם אומרים לך משפט, תקשיב, אני אבאר עוד דרך איך לשתול מחשבות, המוח שלך אומר, אוקיי, הוא ילמד אותי עוד שיטה איך לעשות, ואז אני אלמד מזה איך אני יכול לעשות. כאילו המוח צריך לעשות את ההשלמה הזאת של, אוקיי, אם הוא ילמד אותי איך עושים, אז אני אוכל לעשות. אבל אם אני אומר לו, איך באפשרותך לעשות, אני אומר לו, תקשיב, יכול להיות שהם בכלל לא יכולים לעשות. אני אומר לך, איך אתה יכול לעשות? כאילו, אל תחשוב שאני מדבר על מישהו אחר, כי תבינו, תבינו משהו פשוט, תלמדו משהו פשוט, אחר כך נראה, ננסה למצוא איזה דוגמה. גם עכשיו הוספתי את המילה ננסה, לא אמרתי נראה איזה דוגמה, אמרתי ננסה לראות איזה דוגמה. באתי להגיד, ואחר כך נראה, ואמרתי, ואם לא נראה, אז אמרתי, אבל ננסה לראות. אוקיי. גם לא הכי חשוב הדוגמה. לא, כי לא בטוח שנמצא דוגמה. אז אמרתי, אז באתי, שמתי לב, שימו לדוגמה, שימו לב עכשיו. אני באתי להגיד, נבין את זה, ואחר כך נראה איזה דוגמה מחיי היום יום, זה מה שרציתי להגיד. ואז אמרתי, ואז נראה, אם אני אומר נראה, זה מחויב. ואם לא נראה, אז מה, אמרתי, סתם, ואז נראה. ואז ניר, אמרתי, ואז ננסה לראות. אני אומר לך, ננסה לראות, אבל ננסה ולא נצליח. ואז נבדוק את העניין. טוב. עושים להם, יש כל מילה, יש לה איזה משמעות. אוקיי, עכשיו תראו, אני מסביר לכם ככה, תראו, בן אדם קורא את הטקסט בגלל... אתה איתנו? בן אדם קורא את הטקסט בגלל שהוא חושב שהטקסט הזה יביא לו תועלת.
עכשיו, אם אתה כותב למישהו, אני אלמד אותך איך להכין מתכון. אז הוא אומר, אוקיי, תלמד אותי איך להכין מתכון, ואז אני אולי אוכל להכין עם זה מתכון, אוקיי? אבל אם אתה אומר למישהו, אני אלמד לך איך באפשרותך להכין מתכון, אתה חוסך לו את הספק של האם גם אני יכול לעשות את זה. Mm-hmm. כי אולי הוא מלמד אותי איך עושים ואני לא יכול. אתה אומר, לא, אני אומר לך איך אתה יכול לעשות את זה. אתה נותן לו גם להאמין בעצמו. אה? אתה נותן לו גם להאמין בעצמו שהוא יכול לעשות את זה. נכון, נכון, נכון. אבל שימו לב למשהו ספציפי, אני אומר עוד פעם, אם לא היה כתוב את המילה באפשרותך, אז מי שהיה קורא את הטקסט היה יכול להגיד לעצמו, אוקיי, כאן הוא ילמד אותי איך לשתול, אבל יכול להיות שאני לא אצליח לעשות את זה. אבל לא, אני אומר לך איך באפשרותך לעשות את זה. שימו לב לעוד דבר מתוחכם, לעוד דבר מתוחכם. כשמישהו קורא את הטקסט, אני אסביר לכם מה קורה במוח. המוח מאבד, איך המוח מאבד משפטים. תתרכז, כי מה שאתה שומע פה, אתה שומע פה. זה משפט מחויב, אפשר להסתכל, תראה. איך המוח מאבד משפט? המוח לוקח מילים ובונה מהם משפט. עכשיו הרעיון, במוח יש בסוף רעיון אחד שהוא כל המשפט כיחידה אחת. אבל כשהמוח קורא את המשפטים, כשהוא קורא את המילים, אז הוא מחבר את זה ביטויים, הוא כאילו, הוא לא רואה רק את המילים ואז משפט, המוח, בסוף הוא מבין את המשפט, אבל הוא מבין גם כל מילה בנפרד, הוא מבין כל ביטוי בנפרד, ומזה בסוף הוא מקבל את המשפט לכשעצמו. עכשיו, מה זה אומר? שאם בן אדם קורא, אני אלמד אותך איך באפשרותך לשתול מחשבות תת מודע של אדם אחר, אז קודם כל אומר, אוקיי, איך? זה מילה, באפשרותך המילה, לשתול מחשבות מילה וכו' וכו'. אבל יש פה עוד תחכום, כי כשהוא קורא את המילה איך, באפשרותך לשתול מחשבות, אז אם אתה תוריד את המילה איך, יישאר באפשרותך לשתול מחשבות בתת המודע. אז בעצם כשהוא קורא את זה, בעצם אני שותל לו מחשבה, תקשיב, באפשרותך לשתול מחשבות בתת המודע של אדם אחר. זאת אומרת, אם היית מוריד את המילה איך, ואני אדבר, כאן עבר עוד דרך, באפשרותך לשתול מחשבות בתת המודע של אדם אחר. מה אתה, כשאתה קורא את זה, מה אתה חושב? מה בעצם אמרתי לך? תקשיב, באפשרותך לשתול מחשבות בתת המודע של אדם אחר, נכון? לא אמרתי לך את זה, כאמירה. עכשיו, מה שאני אומר לכם, תקשיבו טוב טוב, מה שאני אומר לכם, זה שכשבמוח, בן אדם קורא את המשפט, למרות שהוא רואה את המילה איך לפני המשפט, כשהוא קורא את המשפט, אתה כאילו יכול לדחוף לו את מה שאתה רוצה שהוא יחשוב לתוך המחשבה שלו, למרות ששמת לפני כן מילה של הלמה, כי המוח מאבד את זה ביחידות נפרדות. הוא גם מאבד את החלק הזה, גם את החלק הזה, וגם אחר כך מקיף אותו בשאלה. זאת אומרת, המוח אומר ככה, אוקיי, איך? באפשרותך לשתול, אוקיי, באפשרותי לשתול, והסביר לי איך זה. זאת אומרת, עכשיו בוא, מה זו בפרקטית? דבר שכשאתה שואל שאלה, אתה יכול לדחוף את התשובה בתוך השאלה. תן דוגמה, אתה נגיד. לדוגמה, אני אתן לך דוגמה. נגיד, נגיד שאתה, מה אתה אומר ללקוח? נגיד באיזה נושא? נגיד לשלם. נגיד, יש, איך אתה יכול לשלם? ככה או ככה? נגיד. אמרת לו, איך אתה יכול לשלם? אתה יכול לשלם, אמרת לו, כי אם, אתה יכול להגיד לו, תראה, האם אתה יכול לשלם ככה או ככה? לא, סתם, המילה האם זה ברור שזה פחות טוב, זה ברור שזה פחות טוב. אני בא להגיד דבר ספציפי, שימו לב, לא יודע עכשיו דוגמה, אם נרצה נמצא דוגמה, אני אומר כזה דבר, מדבר ספציפי. אם יש דבר שאתה רוצה שבן אדם יחשוב, לפעמים יש לך כמה דרכים לסגנן את זה. אני אומר שגם אם אתה מסגן את זה בשאלה, אז אתה אומר, כן, אבל רק אמרתי לו, האם? אבל למרות שהוספת את המילה האם, את המשך המשפט, תכתוב אותו, תחשוב שהוא התשובה שהיית רוצה לקבל. אתה הבנת מה אמרתי? כן. מה הבנת? שאם אני מסגן את ה... אם אני רוצה, איפה שאני, כאילו, דוגמה שהוא ישלם לי, או ש... לצאת עם הבחורה או לקבל הסכמה מאיזה מישהו. אני מתחיל את זה במשפט של שאלה, האם? אז לכאורה אתה יכול להגיד, מה זה משנה המשך המשפט? כן, אז האם, אבל אז אני אתחיל עם האם, אחר כך תיתן את השאלה. תשלם לי בצ'ק או במזומן? האם תשלם לי כאילו במזומן? לא, אני אתן לך דוגמה, נגיד. האם יהיה לך יותר נוח לשלם, לי בצ'ק או במזומן? הוספת, יהיה לך יותר נוח לשלם לי. אוקיי. אז לכאורה, אתה רק שאלת שאלה, אבל בשאלה כבר אמרת לו, תקשיב, יהיה לך יותר נוח לשלם לי, עכשיו בשאלה, יש פה עוד איזה משהו שאני יודע מתחום המכירות, שאתה נותן לבן אדם,
זה בתחום המחירות? חשבתי שזה באותו תחום. באותו תחום. סתם, אני יודע, אתה רוצה להוסיף שיש שתי אופציות, הוא רק יכול לראות שתי. כן, אם יש לך אופציה אחת, אז הבן אדם כאילו יכול לבחור עוד אופציה. טוב, מה שאני מעביר לתשומת לבכם זה כזה דבר. גם כשאתה מסגנן שאלה, תוריד את מילת השאלה, תשאל את עצמך איזה תשובה הייתי רוצה שהוא יקבל, כאילו שהוא יחשוב, ותוריד את מילת השאלה, ותשים את המשפט שכאילו שבלי מילת השאלה זה יהיה התשובה שאתה רוצה. אני אתן לכם דוגמה, נגיד. נגיד שיש, אני אתן לכם דוגמה מעניינת. נגיד שאתה רוצה להזמין מישהי לשני מקומות. אתה אומר לה, מה את רוצה לאכול, מסעדה חלבית או בשרית? נגיד. מה אתה מעדיף שהיא תאכל, לדוגמה? בשרית. יפה. עכשיו תראה. עכשיו אתה יכול להגיד לה, אוקיי, עכשיו תראו משהו מתוחכם. נגיד, שתי מסעדות, בשרי וחלבי, ואתה רוצה שהיא תאכל לא בשרי. אוקיי? עכשיו אתה צריך לשאול את שתי האופציות. אתה לא יכול להגיד לה, בואי נאכל לא בשרי, זה מה, אתה משתלט עליי? האם יכול להיות שתרצי לאכול במסעדה החלבית או שאת רוצה לאכול במסעדה הבשרית? מחליש פה, מעצים פה. הבנת? אם אני אתחיל ככה לחשוב איך שאני, אם אני אדבר ככה, קודם כל אני רוצה לעצמי קצר בראש, החיים שלי כאלה מסוכים. הבנת? הבנת? יפה. על העובדה שאתה לא רוצה, אתה נותן אולי. האם יכול להיות שמתחשק לך? האם יכול להיות שאולי התחשק לך? האם יכול להיות שאולי תרצי? כאילו לא משהו כזה, יכול להיות שאולי תרצי, תרצי. או שאולי את רוצה. או שאת רוצה בשרי. אז איפה אמרת את רוצה? אז היא אומרת, האם יכול להיות שאני ארצה, או יכול להיות שאני רוצה? איפה נכנס יותר בחוויה? אני רוצה. אתה יכול גם להפעיל את זה בצורה אחרת, להפיל את התיק על המסעדה. להגיד כאילו, מה את רוצה לאכול? כמו שאמרת, בשרי או חלבי? אבל השירות במסעדה החלבית היא לא משהו. אה, נו, אבל זה שקוף שאתה... אוקיי. אז זה שקוף, כאילו, מה נסגר איתך? אני מנסה להראות לך בצורת ניסוח שאתה מכניס למוח. את רוצה ככה וככה, ועל האופציה הפחות טובה, יכול להיות שאת מעוניינת. ויכול להיות שמעניין אותך לאכול, נגיד, תגידי לי, יכול להיות שמעניין אותך לאכול בשרי או שאת רוצה לאכול חלבי? איפה? על המילה, על המילה שאתה לא רוצה, אמרת מעניין. על המילה שאתה רוצה, אמרת את רוצה. יאללה, עוד דוגמה. תביא את הדוגמה. נגיד שאתה רוצה לשכנע מישהו, נגיד תתן שאתה אופצה דוגמה, נגיד. או נגיד לילד שלך, אתה רוצה להגיד לו, אתה רוצה לאכול עכשיו או אחר כך? מה אתה רוצה שהוא יעשה? שיוכל? עכשיו? מה אתה מעדיף? טוב, אותו דבר, נו, תמציא אתה, נו. נגיד שאחר כך. אוקיי, אז אתה אומר, אוקיי. רגע, מה אמרנו, אתה רוצה, אתה צריך לשאול, תראה, אתה רוצה להגיד לו, תאכל אחר כך. שים לב, אתה רוצה להגיד לו, סטופ, שנייה, תקשיבו טוב טוב. הוא רוצה להגיד לילד שלו, תקשיב, אתה רוצה לאכול אחר כך. אבל איך הוא יכול להגיד לו, אתה רוצה לאכול אחר כך? אבל הוא צריך להגיד לו. לא, אתה לא יכול להגיד לו, אתה רוצה לאכול אחר כך. אז אתה משלב את זה בתוך שאלה. אז אתה נותן שתי אופציות, נגיד, מה אתה נותן? האם היית מעדיף לאכול עכשיו, או שאתה רוצה לאכול אחר כך? או. על האופציה שאתה לא רוצה, אתה נותן אותה בספק, מעדיף, אולי, יכול להיות שאולי אתה תרצה לאכול עכשיו, או שאתה רוצה לאכול אחר כך. שימו לב, על האופציה שאתה לא רוצה, אתה זורק אולי, נראה לך, אתה חושב ש... על האופציה שאתה רוצה שהוא יבחר, אתה מוריד את המילות ספק, אתה רוצה, אתה קובע עובדה. תגיד לי, אתה רוצה לאכול אחר כך, או שאולי אתה מעדיף, או שאתה באמת רוצה לאכול אחר כך. אז אתה בכלל תוחם את זה, מחויב, ספק, מחויב. שימו לב לתחכום שבדבר, למרות, שימו לב לתחכום של הדבר. למרות שמדובר על משפט שאלה, למרות שמדובר על משפט שאלה, כי לכאורה אתה אומר לו, האם, אולי, אבל שימו לב, גם כשאתה אומר משפט שאלה, הרכיבים של השאלה הם עומדים בפני עצמם. והמשפט שאתה רוצה, הרי אם אתה רוצה שבינם יבחר משהו, אז מה אתה אומר? כי אתה אומר לו, זה אולי, זה ודאי. על מה אתה משכנע אותו? על הוודאי. יפה. אבל אחר כך אני אראה לכם את אותו טריק, אבל משהו עוד יותר מתוחכם. רגע, רגע, שנייה, בעיקרון, נגיד שאתה רוצה להגיד למישהו, תקשיב, תראה, אני רוצה שתשב פה. עכשיו, ואתה לא רוצה שהוא יישב פה, אז אתה אומר לו, תראה, על זה אתה תגיד לו אולי, על זה אתה תגיד לו ודאי, זה אפשרי, זה מחויב, נכון? יפה. עכשיו, אני מה שאני מחדש לכם, שגם זה בתוך שאלה, גם זה בתוך משפט שאלה, עדיין הניסוח שבתור, אם תוריד את מילת השאלה, עדיין נשאר משפט בלי שאלה. אוקיי? ושמה זה משנה איך סיגננת את זה, אם סיגננת בצורה של מחויב או בצורה של אפשרי. אם הוספת ודאי,
או אתה, או במחויבים כאלה, זה מחויב. אבל אם אתה, אבל אם אתה רוצה לעשות אפשרי, תגיד, אולי, נראה לך, אתה חושב שתרצה בלשון עתיד, רצית בלשון עבר, אל תדבר על ההווה. למה? כי כשהוא, המוח שלו יפרש את השאלה, שהוא לא יפרש את זה, שהוא לא יחשוב כמחויב שהוא עכשיו רוצה את זה. כי המוח, יש לו שני תהליכים, הוא לא ישר מבין איזה שאלה. הוא קודם כל אומר, אוקיי, זה המשפט, ועכשיו זאת השאלה על המשפט. אבל ברגע שהוא, ברגע שהוא ניסה להבין את המשפט, הוא כבר, הוא כבר אמרת לו מה אתה רוצה שהוא יחשוב. המוח, למרות שזה משפט שאלה, יש, איך המוח מפרק, איך המוח מבין שאלה? הוא קודם כל אומר, אוקיי, זה הדבר, עכשיו זה מוטל בספק של האם יש או אין. אוקיי? כאילו הוא לוקח משפט, יש או אין, פלוס מינוס, אוקיי? אבל המשפט לכשעצמו, איך אמרת לו אותו? האם כשהוא קרא את המשפט למשך החצי שנייה, כשהוא שמע את המשפט בחצי שנייה הזאת, עד שהוא חיבר שזה רק שאלה, מה הוא שמע? הוא משמע על בלשון עבר או בלשון עבר או בלשון עתיד? מה הוא שמע? אתה חושב שהוא? נראה לך שהוא? אתה בטוח ש... אז תלוי ואתה אומר את זה מחייב אפשרי. הבנו את זה? עכשיו אני אתן לכם את זה מתוחכם מכיוון נוסף. בואו נניח שיש מישהי שרוצה לאכול במסעדה חלבית. אתה רוצה שהיא תאכל במסעדה? אז מה אתה עושה? עכשיו תראו משהו מתוחכם. ואתה יודע שהיא לא רוצה לאכול במסעדה בשרית. ואתה יודע שאם אתה תגיד לה, בואי נאכל במסעדה בשרית, היא תריב איתך. אז מה אתה עושה? מה אתה עושה? אתה אומר לך, תגידי לי, האם את רוצה לאכול במסעדה חלבית, או שאולי יכול להיות שתרצי לאכול במסעדה בשרית? שימו לב, אמרתי, זה בדיוק הפוך. בדיוק הפוך, בדיוק הפוך. אם אתה יודע שאתה תקבל התנגדות, שמה אתה צריך לסגנן את השאלה בצורה של אפשרי ולא בצורה של מחויב. כאילו שהיא תעשה אותה, כאילו... אם אתה לא, תקשיב טוב טוב, תקשיב טוב טוב, תקשיב טוב טוב. אם מישהי שרוצה לאכול מסעדה חלבית, אתה תגיד לה, תגידי לי, את רוצה לאכול מסעדה חלבית, או שאת רוצה לאכול מסעדה בשרית? היא תצא עליך, מה אתה חושב שאני רוצה לאכול מסעדה בשרית? מי רוצה לאכול מסעדה בשרית? אם אתה תגיד לה, תגיד לי, יכול להיות שאני מתחשק לך למסעדה חלבית, או שאת רוצה מסעדה בשרית בכלל, היא תתפרץ עליך, אפילו לא יודעת למה, כי סיגנת את השאלה, נכון. אבל אם אתה תגיד לי, את רוצה לאכול במסעדה חלבית, וי, או שאולי יכול להיות שתרצי לאכול במסעדה בשרית, כי אם אתה חייב לדחוף את זה איכשהו, אתה צריך לשים לב, אתה דוחף את ארון בעדינות, אתה דוחף אותו כאפשרי ולא כמחויב. זאת אומרת, אם אתה רוצה... בדיוק. צריך לשים לב, שאם אתה רוצה להכניס משפט, ואתה רוצה שמענם שאני לא יתנגד למשפט, אז על מה שהוא רוצה, תגיד לו, אתה רוצה. אין בעיה, קודם כל אומר, נכון, זה מה שאני רוצה. את מה שאתה רוצה שהוא ייקח כאופציה, תדחוף לו את זה כאופציה. כי שים לב, כי אם אתה תגיד לה, או שאת רוצה לאכול במסעדה בשרית, תהיה בעיה. כי המוח שלה, כשאמרת, את רוצה, אז תגיד לה, אבל אני רק שאלתי, אבל אני רק שאלתי. נכון שרק שאלת, אבל אתה שאלת את זה בצורה של ציווי. לא שאלת את זה כשאלה, שאלת את זה כאמירה. אז אני מסביר לכם שאנשים אפילו לא מבינים, הוא אומר, אבל אני רק שאלתי, למה את כועסת, נכון? אבל אתה שאלת את זה בצורה שכאילו אתה קובע לי מה אני רוצה. לא, תשאל את זה בצורה של אולי, יכול להיות, תרצי, זה. רגע, אז תחדד איך ההבדל מהקודם, אני לא יודע מה אני רוצה, ואז... לא, אז בהבדל ככה, אם אין לה התנגדות ספציפית, ושניהם אצלה ברמת אפשרי, אתה תדחף את המחויב שלך, אוקיי? יפה. אבל אם... אבל אם מדובר שאתה יודע שאצלה יש מחויב ושהיא לא מוכנה בשום פנים באופן לקבל את השני, אז תכניס אותה. ואם ידע אומרת לא? אז זה סיפור אחר מה לעשות. אם אתה אומרת לא, זה נושא אחר. הלאה. איך באפשרותך לשתול מחשבות בתת המודע של אדם אחר? מה יכולנו לכתוב אחרת? קודם כל לשתול מחשבות המושג בתת המודע של אדם אחר זה גם מושג. אוקיי, תת מודע זה מושג. לשתול מחשבות בתת מודע זה גם מושג. בוא נראה איך אפשרותך, בוא נראה אם יש פה עוד איזה משהו מעניין, איך אפשרותך לשתול מחשבות בתת המודע של אדם אחר. אוקיי, ולגרום לו, מישהו רואה פה איזה משהו? אוקיי, אוקיי. כי תראו, בעיקרון היה פה אפשר להיות איך אתה יכול לשכנע, איך אתה יכול ככה, איך אתה יכול ככה. כאילו, כשרשמת בתת המודע, זה כאילו הגעת לביוס שלו. כאילו מעבר לרצון שלו. לא, אני אחדד משהו, כי לכאורה, כמה פעמים שאלנו למה כתוב תת מודע. אבל בעיקרון, פה לשתול מחשבות זה חייב בתת מודע. כי לשתול זה מחייב שתגיד לך תת מודע, בעיקרון. ת,
אתה יכול להביא לשתות בבקשה? מים. תודה. אוקיי, ולגרום לו לעשות, ולגרום לו לעשות את מה שאתה רוצה שהוא יעשה. אוקיי, מה נגיד היה יכול להיות כתוב כאן? איך באפשרותך לשתול מחשבות כדי שהוא יעשה? נגיד, מה ההבדל בין איך באפשרותך לשתול מחשבות כדי לגרום לו לבין ולגרום לו? מה ההבדל? או כדי שתוכל לגרום לו, או משהו כזה, מה ההבדל? כדי לגרום זה יותר כוח. כדי לגרום זה כאילו שתול. אם היה כתוב, תראו, אם היה כתוב, נגיד לדוגמה ככה, איך באפשרותך לשתול מחשבות כדי שתוכל לגרום לו לעשות... תראו, שימו לב לניסוח הבא שהוא לא כתוב כאן, תראו. אם היה כתוב ככה, עכשיו אני אלמד אותך, איך אתה יכול לשתול מחשבות למישהו בראש כדי שתוכל לגרום לו לעשות את מה שאתה רוצה? מה החיסרון מה החיסרון בניסוח הזה? לכאורה, כדי שתוכל, תראו, תוכל. מה החיסרון? הרבה לגרום. לא, לא, מה החיסרון בניסוח הזה? אני אתן לך, כדי הזה כאילו אתה צריך לעשות עוד פעולה. כשאתה אומר לו ולגרום, זה בהמשך, בהמשך של הקודם. מה שאתה אומר זה נכון, אבל אני רגע רוצה להסביר עוד דבר. מה שאתה אומר זה נכון. לא, רגע, אבל תקשיב. אני למד לך איך באפשרותך לשתול מחשבות בתת מודע של אדם בן אדם אחר, כדי לגרום לו, אתה צודק, זה ההבדל בין כדי לגרום לו ולגרום לו, תכף נראה. אבל מה ההבדל בין כדי לגרום לו כדי שתוכל לגרום לו? למה המילה תוכל היא בעייתית? לכאורה. אבל זה אופציה, זה כאילו אפשרי. בדיוק. זה לא מקוים. בדיוק, עכשיו לכאורה, אבל אתה אומר לו, תוכל. אבל אם אתה אומר לו, תקשיב, אני למד אותך איך לעשות את זה כדי שתוכל, הוא אומר, רגע מה, אבל אם עשיתי את זה, עדיין יש אופציה שם, לא אוכל. שים לב, אני למד אותך איך לעשות ככה, נגיד אתה מה, אתה אומר לו, אני אבנה לך כדי שתוכל, תן דוגמה, משפט. אני אבנה לך כדי לקרוא לך את הבעיה. לא, שתוכל מה? לא, נגיד אתה אומר לו, אני אשפץ לך את זה ואת זה כדי שתוכל לעשות ככה וככה. לא, זה, תקשיב טוב. אם אתה אומר תוכל, המילה תוכל, כשהמוח שומע אותה, הוא ישר מטיל ספק. מה זאת אומרת? אם הוא אומר לי שאני אוכל, זאת אומרת, אבל שיש שאני לא יכול. ואז אתה מחליש את הטענה של עצמך. למה, אתה יכול למצב שאתה אומר לו, אני אבנה לך פה גדר כדי שתוכל להחמוד את הרכב. אבל מה שהיה כאילו, אני שם לב, כמו במקרה הזה, שאני כן עושה, ואחרים לא עושים, כאילו מהתחום שלי, שאני מדייר, כאילו שאני בא למישהו, אני מדבר בהרבה מחויבים. אני אטום לך, אני יודע מה אני עושה, כאילו הרבה, אני יודע, כאילו, ככה, א', ב', ג', ולא, אולי, תשמע, זה כן יעבוד, זה לא יעבוד. הכל כאילו, יותר כאילו מחויב. נגיד שאתה אומר למישהו, אני אשים לך, תן לי אתה משפט עם מילה תוכל, נגיד שמישהו אומר לך אני רוצה לעשות משהו, לא אני אעשה ככה כדי שתוכל לעשות ככה, אבל תן לי דוגמה. האם תוכל לעזור לי? האם תוכל לומר לי איך אני אמצא? לא, שאתה אומר לו, מישהו אומר לך, אתה יכול משהו, ואתה אומר לו אני אעשה לך ככה בשביל שתוכל לעשות ככה. או בוא תעשה ככה כדי שתוכל, נגיד אתה אומר למישהו, תתאמן בחדר כושר כדי שתוכל, מה נגיד? להיות יותר בריא. תגיע לשיעורים של אליעד כדי שתוכל להיות חכם. תגיד, זה חיסרון. אני אשים לך כאן גדר כדי שתוכל להחנות פה את הרכב בלי בעיה. מה החיסרון? שאם אתה אומר, אני אבנה פה לך כאן גדר כדי שתוכל, הוא אומר, רגע, אם הוא בונה לי את הגדר מחויב שאני אשים שם את הרכב, אם כן, אז למה הוא אומר לי כדי שתוכל? כי אם הוא אומר לי כדי שתוכל, זאת אומרת כאילו שיש שאלה יכול או לא יכול אחרי שהוא כבר בנה את הגדר. שים לב. כי אם אתה אומר את המילה תוכל, אני גם מנסה להעביר לך מסר, כשהמוח שומע את המילה תוכל, הוא נכנס לספק של יש או אין יכול, של יש יכולת, אין יכולת. עכשיו אם אתה אומר למישהו, תקשיב, אני אבנה לך גדר, ואז תוכל, אז מתי הוא שמע את המילה תוכל? אחרי שכבר אמרת לו, תבנה את הגדר, אז מה נתפס לו בראש? רגע, הוא יבנה לי גדר, ואז אני אוכל. זאת אומרת שהגדר כבר שלך. זאת אומרת שאחרי שהגדר כבר שלך, עדיין יש את האפשרות, עדיין הוא צריך להגיד לי שאני אוכל. זאת אומרת שיכול להיות שתהיה גדר ואני לא אוכל. שימו לב, אני אתן לכם דוגמה, אם תגיע למפגש, תוכל להחכים. משמע, תגיע למפגש, יכול להיות שלא תקשיב ולא תחכים. זאת אומרת, זה שהגעת למפגש, זה לא מחייב עדי שתחכים. יש, אם תגיע למפגש, תחכים. או תגיע למפגש ותחכים. ויש אם תגיע למפגש, תוכל להחכים. זאת אומרת, תהיה לך רק אופציה. תהיה לך אופציה להחכים.
למדת את ההבדל? מה אתה מוכר לבן אדם, את האופציה להצליח או את ההצלחה? יפה, אז אם אתה אומר לו, ואז תוכל לגרום לו לעשות, פירושו יכול להיות, ואז תצטרך עוד הרבה דברים שאיתם תוכל לעשות. לא, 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 תעשה את זה, וזה יגרום לכך שיהיה ככה וככה. זה לדוגמה למה לא כתוב את המילה תוכל. כי לכאורה, אם רק היית מוסיף את המילה תוכל, שינית את המשמעות. עכשיו בוא נראה, מה ההבדל בין כדי לגרום לו לבין ולגרום לו? בוא נחשוב, איך באפשרותך לשתול מחשבות בתת מודע של אדם אחר כדי לגרום לו לעשות את מה שאתה רוצה? כדי לגרום לו ומה? אם אתה אומר לבן אדם, תקשיב, אני אלמד אותך דרך. איך אתה יכול לשתול מחשבות בתת מודע של בן אדם אחר כדי לגרום לו לעשות את מה שאתה רוצה שהוא יעשה? מה פירוש, קודם כל, מה פירוש המילה כדי? מה זה כדי? מה אסוציאטיבית שאתה שומע את המילה כדי? יפה, מטרה. המילה שאומרים לך כדי משהו, קודם כל אתה מתחבר, אוקיי, בשביל משהו. כדי זה בשביל. שים לב, שימו לב טוב טוב. אני למד לך דרך איך שיטת שכנוע אמפולציה, איך אתה יכול לשתול מחשבות ולגרום לו, זה כאילו סוג של ואז תגרום לו. כאילו סוג של סיפור כזה, אני מספר לך, אתה יודע מה יקרה אם תשתול מחשבות? ואז תגרום לו לעשות את מה שאתה רוצה שהוא יעשה. יש ולגרום לו, אבל יש כדי לגרום לו. מה זאת אומרת כדי לגרום לו? זה בעצם סוג של חיסרון. תראו אותם, הכל תלוי בהקשר. אם בן אדם היה אומר לי, אני רוצה לגרום לו, אין בה, אני למד אותך זה וזה, כדי לגרום לו. השאלה, מה המחויב של הבן אדם? תראו, השאלה מה המטרה של הטקסט? אם המטרה שלי ללמד אותך את השיטה, ואני רוצה שתלמד אותה בכל מקרה, אז אני לא אגיד לך כדי ש... אז תגיד, רגע, אבל אני לא רוצה. עוד פעם, אם אתה תגיד למישהו, תעשה ככה כדי ש... נגיד, אתה אומר לו, אני אטום לך כדי שלא ייכנס מים, או אני אטום לך ולא ייכנס מים. מה ההבדל? ולא ייכנס מים זה יותר חזק. לא, רגע, מה ההבדל? לא, מה ההבדל? כי אם אתה אומר לו, כדי ש... אני אגיד לך, אבל לא צריך את זה. אם אתה אומר לו, ולא ייכנס, אוקיי. אז כאילו, נכנסת יותר עמוק. נכון, לא, כאילו זה כבר נמצא שם. שימו לב, כי המילה כדי, המילה כדי במוח של הבן אדם היא נתפסת כתכלית. אז הוא אומר, רגע, אבל אני בכלל רוצה את זה? זאת המטרה שלי? אז הוא מתחיל להטיל ספק. אבל אני רוצה שהוא ילמד את זה בלי קשר לכלום. שיבין את זה. שיבין את זה. אמר לו, ואז יקרה ככה וככה. זה דבר ראשון. דבר שני, שימו לב, לעוד דבר מסוים, אם אתה אומר למישהו כדי ש או ולגרום, כדי לגרום או ולגרום, מה ההבדל? שימו לב, כדי זה בעצם סוג של מטרה מה שאמרנו, אבל ולגרום במילה בין ה-ו ללגרום הוא יכול להגיד ואז לגרום. שימו לב, המילה כדי ש יש לה משמעות אחת, איזה משמעות של תכלית, מה מטרת הדבר כדי לגרום ככה וככה. אבל אם אתה אומר איך באפשרותך לשתול מחשבות ולגרום? עכשיו, בין הוו לבין הלגרום יש מילה חסרה. שימו לב, כשאתה אומר למישהו, אני לא מוכן לשתול מחשבות ולגרום ככה וככה. בין הוו לבין הלגרום, המוח צריך להשלים מילה. מה זה ולגרום? ומה לגרום? עכשיו, ואז המוח משלים איזה מילה שהוא רוצה לשמוע עכשיו, ואז אתה יכול להשלים גם את המילה, ואז זה יגרום, ואז תגרום, כאילו. זאת אומרת, ואז זה יקרה, זה יקרה כבר, זה לא כאילו מטרה, אתה כאילו אומר לו, ואז זה יקרה. שים לב, אם אני רוצה להגיד למישהו, תקשיב, אם תדע איך לשתול מחשבות, אז תגרום למישהו אחר לעשות את מה שאתה רוצה שהוא יעשה, זה כאילו עובדה. ואני אומר לו, כדי ש... אתה כאילו אומר לו, זה למען מטרה מסוימת, אבל לא בטוח שזה יקרה. עוד פעם, זה לא בטוח שזה יקרה. זה כמו, תאטום כדי שלא ייכנס מים, אבל איך תדע, אולי ייכנס. תאטום ולא ייכנס מים. אני אטום לך את הקיר ולא ייכנס מים, או אני אטום לך את הקיר כדי שלא ייכנס. כלומר, אני אטום לך את הקיר כדי שלא, ואולי כן, אני אטום לך את הקיר ולא ייכנס. סגרת את ה... תקשיב, אני אטום לך את הקיר ולא ייכנס. אין אטום לך את הקיר וכדי ש... מה זה כדי ש? אבל זה חלק מ... אולי יש תוספות, אולי הבאג, אולי ככה, אולי ככה. להסביר לך איך לשתול מחשבות ולגרום לו. זהו, כאילו אם תדע, אתה תגרום לזה. כאילו אין פה אופציה ל... אין מקום לטעויות מה שנקרא. ושימו לב שהכל הבדל של אות. אות, מילה.
ולגרום לו לעשות את מה שאתה רוצה שהוא יעשה, ולחשוב את מה שאתה רוצה שהוא יחשוב. שימו לב למשהו מעניין, מה ההבדל בין לגרום לו לעשות את מה שאתה רוצה,